ב7/10 התגייסתי למלחמה. מה אתה מצלם? אבא, אתה מפריע לי. גם אתה מפריע לי. את כישרון הכתיבה שלי ירשתי מאבא. ככה לפחות אומרים לי. וחוץ מזה, ירושה זה נחמד. אבל השאלה מה עושים איתה. תפסיק כבר לדבר על ירושה. אני עוד חי. זה אבא שלי. אבא, מה? אתה יודע מה שמר עליי במלחמה? התפילות שלי. נכון, ותודה. אבל עזוב שנייה את אלוהים. אתה יודע מה עוד שמר עליי? מה שומר עליי כל החיים? אני יודע, הכתיבה. הכתיבה לא שומרת רק עליך. היא שומרת גם על אחרים, נדב. את המחמאה הזאת אבא שלי לא באמת נתן לי, כתבתי לו אותה. אבל אני מאמין שאחרי כל השנים הוא באמת מאמין בי. זאת העיר. העיר האמינה בי מההתחלה. כמה מההתחלה? אנחנו מכירים מגיל 0. נדב, אולי תיקח את הבנות לגן משחקים? יש לנו 2 ילדות מדהימות, מיכאלה ועמלי. כן. חשבתי על זה. אני עושה מימון המונים. בסדר? אני רציני. סבבה. את חושבת שאני צוחק. אני חושבת שהמונים צריכים לקרוא אותך, לא משנה איך. מי אמר שזה ספר? מה זה יכול להיות? זאת הפתרון לבעיית האקלים? אולי. אל תזלזלי. נדב, קח את הבנות לאן שלי. זה אריאל, חבר הכי טוב שלי. אחד מהם. הלו. הוא עוזר לי לערוך את הסרטון למימון המונים. אז מה? מבקש תרומות? זה לא תרומות, זה תמיכה. מה ההבדל? זה ווין ווין, אני מציע תמורה. אתה צריך הלוואה? כלומר, לא שיש לי מאיפה. לא אבל... רוצה הלוואה, לא רוצה טובה, אני רוצה למכור את הספר שלי. ואם לא תמכור? אז אני אקח הלוואה. תגיד, ספר מלחמה, זה מה שאנחנו צריכים עכשיו? זה לא ספר מלחמה, זה ספר על המלחמה, זה שונה. מה אתה מתחכם? כולם קוראים לנו גיבורים? אני רוצה לספר על הצד האנושי, אוקיי? על היום-יום, על הרגעים הקטנים, הפשוטים. וגם על הגיבורים. אמרתי לך שאתה מתחכם. אז אתה לא רוצה לקרוא? ברור שאני רוצה לקרוא. אז אתה תומך? תומך לגמרי. בוא נמשיך. תוציא אותי יפה. הספר אותו אני כותב הוא הסיפור של כולנו. חיילים במילואים, הנשים הגיבורות, הילדים שלהם, המשפחות, האימהות הדואגות. הצטרפו אליי. בואו נוציא אותו יחד לאור.